טוב, אנחנו בסימן תפקוף פי היי ונקדים רק, יש לנו פעמיים תקיעות שופר, אנחנו מחלקים לשניים, תקיעות למיושב ותקיעות למעומד, כמו שהתימנים אומרים תקיעות למיושב ותקיעות למעומד, ו-30 תקיעות בתקיעות מיושב ועוד הרבה תקיעות בתקיעות למעומד. והשאלה היא מה העיקר ומה הטפל. מביא הטור כאן את המדרש, אמר רבי יצחק, למה תוקעים ומריעים כשהם יושבים וחוזרים ותוקעים ומריעים כשהם עומדים? כדי להרבב השטן, זה דברי הגמרא בראש השנה. פירוש, מסביר הטור, למה תוקעים מיושב קודם מוסף וחוזרים ותוקעים על סדר הברכות? למה מקדימים לתקוע מיושב? כדי להרבב השטן, פירוש, כדי שיתערבב מיד בתקיעה ראשונה שלפני התפילה ולא יקטרג בשעת התפילה. זאת אומרת, הטור אומר, השאלה היא למה תוקעים את התקיעות הראשונות? מדוע? כי התקיעות השניות הן על סדר תפילת מוסף, כלומר על סדר מלכויות, זיכרונות ושופרות, וזה אומר הטור בהמשך, זה עיקר התקיעות, לעולם עיקר התקיעה היא מעומד, שהיא על סדר הברכות, על ברכות, כלומר על זיכרונות, מלכויות, זיכרונות ושופרות. זה סדר הברכות, שלוש ברכות שיש לנו במוסף, להבדיל מהמוספים הרגילים שהם יש לנו ברכה אמצעית אחת בראש השנה, במוסף בראש השנה שלוש ברכות, מלכויות, זיכרונות ושופרות, ועל סדר הברכות נתקנו התקיעות, אז זה עיקר התקיעות. אז כשרבי יצחק שואל למה תוקעים וחוזרים ותוקעים, הוא לא שואל על התקיעה השנייה, הוא שואל על התקיעה הראשונה, למה מקדימים לתקוע מיושב? כדי להרבב השטן, ומסביר הטור שיתערבב מיד בתקיעה ראשונה שלפני התפילה ולא יקטרג בשעת התפילה. כלומר, הרי זה לפני תפילת מוסף, אז לכן אומרים לשטן, מגרשים את השטן כבר בזה, ובמוסף הוא כבר לא מפריע. יש מפרשים שמכוח התפילה הראשונה וכו', ואיך הייתה בירושלמי? מילה המוות לנצח, הוא כתיב, היה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, קדשמה כל שופר חד הזימנה בייל ולא בייל. כשהשטן שומע את כל השופר פעם ראשונה בייל ולא בייל, אמר שמה הוא זימנה זה שופר גדול, כשהוא הגיע והגיע זמנו, כשמעת עניינה, כשהוא שומע פעם שנייה את התקיעות של מעומד, אומר ודאי מה את הזמן זמן זימנה יומירתת, הוא מתערבב ולט לי פנאי למעבד קטגוריה. אז זה הם כן השטן, אז זה, להרבב את השטן זה מכוח שתי התקיעות האלה בבת אחת, השטן נבהל ומתערבב, וכמו שאנחנו, השטן הזה, אין לו זיכרון של שנה, יש באמת כלל שכל 12 חודש זמן שכחה, למשל באבילות. למה אבילות אני משכת עד 12 חודש? כי אחרי 12 חודש כבר גזרה נגזרה על המת שהשתכח מן הלב. אז כנראה שהשטן גם יודע, ואחרי 12 חודש הוא כבר שוכח מה היה בתקיעות בראש השנה שעבר, אז לכן הוא חוזר עוד פעם ומתבהל ומתערבב. כן. אבל לעולם תקיעה אל סדר הברכות וכו'. והבית יוסף מוסיף כאן, משום דלכאורה מלשון הגמרא משמע דהתקיעות מעומד מטמא, למה הם צריכות? כיוון שכבר תקום מיושב, ואי אפשר לפרש, כן, אומר רבי יוסף, הרי עיקר התקיעות באמת על סדר הברכות, כמו שכותב הטור, על כן פרש רבינו שזה התקיעות הראשונות. וכתב עוד הרן, עוד סברה, שלכך הקדימו תקיעות מיושב, אבל מי שהיה ראוי להקדים אותם של סדר הברכות שהם עיקר, לפי שאילו היו מקדימים אותם, מקדימים את סדר הברכות ותוקעים קודם כל על סדר מלכויות זיכרונות ושופרות, אפשר לו היו חוששים אחר כך לתקיעות מיושב שאינם אלא לערבב את השטן בלבד, לפיכך הקדימו תקיעות מיושב שבידוע שלא יזלזלו באותם שהם הסדר הברכות. יש בתי כנסת שענים זמירות בשבת אומרים מיד אחרי שחרית ולא אחרי מוסף. אז כשחקרתי למה אומרים, הרי בסידורים זה נמצא אחרי מוסף, אז למה אומרים? הם אומרים שכשהציבור מגיע כבר לסוף מוסף, אז אין לו סבלנות לשמוע עוד את הענים זמירות, אז לכן מקדימים את הענים זמירות לאחרי שחרית, כדי שיזכו הציבור לשיר כראוי את הענים זמירות. אז זה אותה סברה של הרן, אם היו תוקעים קודם כל על מוסף, אז אף אחד כבר לא היה נשאר לשמוע את התקיעות, והשטן לא היה מתערבב, זה היה נקודה. אז לכן, אומר הרן, תקנו קודם את המיושב ואחר כך את המעומד. וכתב עוד הרן שם, נקשו בתוספות, שהרי עובר משום בלטויסיף, ותרצו
זה לא שייר, אבל תוסיף מעשיית מצווה בית פעמים. כלומר, ניחור, תוקע ותוקע עוד פעם, אז אין מה לתוסיף, הוא נתן לעשות. אם חוזר על מצווה כמה פעמים, אין בעיה. זאת אומרת, היה בירושלים פעם, אוה, אתה אדוני אלוהים, כל נהיה מדור. יש ספר חידוש של בטרה על בבא בטרה, לא יודע אם למדו אותו בזמן הקודם כשלמדו בבא בטרה, אבל חידוש של בטרה. והחידוש של בטרה היו קוראים לו ביידיש אחצן טלייסן, זה עברית ויידיש מעורבים, זאת אומרת 18 טליתות, זאת אומרת הוא היה לובש 18 טלית קטן על עצמו. אז כי כל תלית קטן זה מצווה, אז לכאורה זה בלטויסיף, אין בלטויסיף בקיום מצוות שתי פעמים, אבל השאלה הייתה למה רק 18, כי כבר ככה הוא היה נראה קומה גבוהה, אז הוא הוסיף, אז הוא אומר יותר מ-18 הוא כבר לא יכול, הכתפיים כבר לא נוסעות וזה יותר מדי גדול, אז הוא היה מקפיד 18 פעם, 18 תליתות, והיה הולך עם התליתות האלה. אבל זה עיקרון ששוב, אז מתי כן יש? 5 פרשיות בציצית, בתפילין, 5 כנפות בציצית, 2 לולבים או 2 אתרוגים, כל זה אפשר לבל תוסיף, אבל בריבוי מצוות לא. כן, והעיקר לערבב את השטן, פרש הר"ן, להכניע את היצר, זה לערבב את השטן, פירוש מתעקש שופר בעיר אמרנו הכרדו, לשטן היינו היצר הרע, כלומר שלא תחשוב שהשטן זה ישות חיצונית, השטן זה היצר הרע שבאנו והוא העובד. כן, עד כאן דרשות, נראה בכל אופן עוד נקודה אחת בטור, עיקר התקיעות מיומד על סדר הבאות, כי זה תנן, העובר לפינת טבע ביום טוב של ראש השנה, השני מתקיע, השני מתקיע, מי זה השני? הראשון זה שליח ציבור שחרית, והשני זה שליח ציבור מוסף. פירוש, מי שמתפלל תפילת מוסף מתקיע, כלומר, הוא, זה עיקר התקיעות הם בתפילת מוסף, ומה שלפני זה רק כדי להרבב את השטן. ומסביר הבית יוסף, שואל שאלה, הרי כתוב, עובר לפני התיבה, אין תוקים אותם, וכן, וקטן יהיה סדר התקיעות של סדר הברכות, אין תוקים אותם אלא במוסף ולא ביוצר, יוצר הכוונה השחרית, יוצר המאורות, ומתמה בגמרא, המי אין תוקים ביוצר, דזריזים מקדימים למצוות. זאת אומרת, אם היינו צריכים, היינו עושים 3 ברכות בשחרית, בעמידה של שחרית, ולא במוסף, ולהקדים לתקוע פרש רשי, ואמר רבי יוחנן, בשעת השמד ישנו, פרש רשי, גויים גזרו שלא יתקעו, והיו עורבים להם כל 6 שעות. כל 6 שעות לקט תפילת שחרית, כל 6 שעות, 3 שעות לקט, כדי שיגמרו שחרית, לכך העבירו לתקוע במוספין, במוספין הגויים כבר לא שמו לב כל כך. התוספות כתבו, אף על פי שבטל השמד, לא עובדין על כדי מעיקר, דחשין השם יחזור דבר לקלקולו. זאת אומרת, השאלה היא למה לא נחזיר את התקיעות לשחרית, התשובה היא כי חיישין השם יחזור השמד. אז אומנם בימינו, ברוך השם, שלא חיישינן, אבל התקנה נשארה לתקוע במוסף ולא בשחרית. ולפירוש הירושלמי ניחא, דמפרש שם, שדימו גויים שנאספו לתקוע תרועת מלחמה, ועמדו עליהם והרגום. זאת אומרת, כשנכנסו, שמעו הגויים בתי כנסת, פרצו לבית הכנסת והרגו כולם, כי חשבו שהם מתכנסים למלחמה. לכך תקנו תקיעות ובאות במוסף, וכיחזו, דקאו בקריאת שמע, מתפללים וקוראים בתורה, וחוזרים ומתפללים ותוקים, אמרי בני מוסי ונונסקין, כלומר בחוקם ובתורתם. כשעושים הגויים, רואים שחרית, קבלת עול מלכות שמיים, וקריאת התורה והכל, אז זה עניינים של בית הכנסת, זה לא עניין של מלחמה. כן, וכבר אז היה שהדתיים לא מתגייסים למלחמה, אז אפילו שכשהם מרגישים שהם באמת דתיים, הם מתפללים שחרית וזה, אז הם לא חושים יותר למלחמה, כי יש מקומות שגם היום ניכנס לא חושים למלחמה. טוב, בעזרת השם שנזכה לערבב את השטן, שלא יופיע בכלל, להסתלק.